חברים יקרים, מה שלומכם? ברשות הקדוש ברוך הוא, ברשות מלך מלכי המלכים בורא עולם, נעשה שיעור תורה שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו שיעור תורה כמו שצריך על פרשת שבוע, לעשות נחת רוח לבורא עולם, לשמח אותו, לרצות אותו, לשמח את בורא עולם משתבח שמו. ברשות האדמו"ר הקדוש ברוך הוא רבי ישראל אבוחצירא עליו השלום, ברשות ארבעת עמודי ארבעת תיקון העולם, הרב חיים הגאון מווילנה, הסבא מנדום ברוך עליו השלום והגאון הקדוש שער לניסים וגאון השלום. אנחנו רוצים את הדרך, רוצים לצאת הדרך בעזרת השם עם השיר של יום השישי הגיע, לה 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 לה. אוי כמה התגעגעתי לרגע הזה, וגם לך דודי, איי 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 איי. קודם כל, עשה לך דודי, יום שישי הגיע, כי זה בסדר הכרונולוגי, כן? סדר הכרונולוגי, סדר כרונולוגי, יש סדר כרונולוגי. בעזרת השם, לכבוד שבת קודש, השתבח שמולד. יום שישי הגיע, ומה טוב חלקי, הסובב בעיר לסוח כדרכי, בחלון ביתו של חכם נבון, פיוטי שבת נשמעים בהון. פיוטי שבת נשמעים בהון. דרור יקרא לבני מבט, והנה צורכם כמו בבת. פניתי והלכתי במורד הרחוב, עד הכרם באתי אוהל יעקב, מחלון ביתו של חכם נבון, פיוטי שבת נשמעים בהון. פיוטי שבת נשמעים בהון. דרור יקרא לבני מבט, והנה צורכם כמו בבת. פניתי והלכתי במורד הרחוב, עד הכרם באתי אוהל יעקב, מחלון ביתו של מורי בן טובים, בקול מסלסל ובנבונים, בקול מסלסל ובנבונים. אדון הכל מחיה כל הנשמו, אדון הכל מחיה כל הנשמו, יצא וחסדו לבת נדיב חכמו, יצא וחסדו לבת נדיב חכמו. וצלילים של ערב יום שישי הטוב, בדרך ילווני בסמטה ורחוב, מחלון ביתו של רבי משה לב, הניגון קולח גובר ומתלהב, הניגון קולח גובר ומתלהב. ויה בא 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 בא, יה בא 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 בא, יה בא בם בם בם, יה בא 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 בא, יה בא בם בם בם, יה בא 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 בא, יה בא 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 בא. יום שישי הגיע ומה טוב חלקי. טוב, לך דודי? יאללה יאללה, לך דודי, בעזרת השם נלך עם הדוד. יאללה, מוכנים? לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, שמו וזכרו בדיבור אחד, ישמיענו אל המיוחד. אללה אחד ושמו אחד, לשם תפארת ולתהילה, לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה מראש מקדם משוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה, מקדש מלך עיר מלוכה, קום יצא מתוך ההפכה, הבלח שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה, התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי
בתלך מכל ואל נפשי גאלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי. אורי שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לא תבושי ולא תקדמי, מה תשתוכחי ומה תמי, בך יחסו עניי עמי. ונבנתה העיר אל תהילה, והיו לי בסיסה שסייך, ורחקו כל מבלייך. יסיס עלייך אלוהיך, כי ששחתן על כלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תעריצי. על ידי שפן פרצי, ונשמחה ונגילה. בואי בשלום עטרת מעלה, גם בשמחה רינה ובצע עולה. תוך אמונה עם סגולה, בואי קלה, בואי קלה. תוך אמונה עם סגולה, בואי קלה שבת מלכתה. ראיתי היום דבר מזעזע. אחי, אתה לא יודע מה ראיתי, אחי. כולל מה ראיתי, אחי? אתה שומע, אחי? אחי! שמע, אתה לא מבין, אחי. אתה יודע מה ראיתי, אחי? תקשיבו טוב, תקשיבו. משהו מוזר. סגולה לפרנסה הכי גדולה שיש בכל התורה. סגולה לפרנסה הכי גדולה בכל התורה כולה. סגולה לפרנסה הכי גדולה בכל התורה. מתי? שלישי, פרשת בשלח. ביום שלישי, כל הזמן שיש פרשת בשלח, באותו שבוע של פרשת בשלח, צריך לקרוא פרשת המן. מי שקורא פרשת המן ביום שלישי, פרשת בשלח, יש לו סגולה לפרנסה טובה. שהקדוש ברוך הוא ייתן לו פרנסה טובה. אבל זה קשה מאוד. למה זה? זה משונה, למה? כי פרשת המן זה ביום השישי. תראי, עליית שישי מדברת על פרשת המן בשלח. מה יש ביום שלישי? קריאת ים סוף. זה קריאת ים סוף, יום שלישי. תראי בואו יום שלישי. ותצא לדבר עם בני ישראל ויסעו, ותרים את ידך, וישא מלאך האלוהים, ויט משה את ידו, ויבקעו המים. קריאת ים סוף. אז לכאורה היינו צריכים לקרוא לא פרשת המן, לקרוא את קריאת ים סוף. קריאת ים סוף, איזה יופי, קריאת ים סוף. מה אנחנו קוראים? פרשת המן. אז אם זה ככה, מה אתה עוד? כאילו, קושיה עליך מכל הצדדים, ממה נפשך? אם תגיד שאתה קורא ביום שלישי בשלח בשביל קריאת ים סוף, אז הסגולה זה לקרוא את עליית שלישי של פרשת בשלח, של קריאת ים סוף. למה אתה קורא את פרשת המן? ואם תגיד שאני קורא את פרשת המן כי זה הסגולה של פרשת המן, המן זה הסגולה, אז גם עליך קשה. אז תקרא את זה ביום שישי, למה ביום שלישי? הרי פרשת המן נקראת בתורה ביום שישי, לא ביום שלישי. זה קשה עליך מכל הצדדים. לא קשה שום דבר, לא קשה מידי. שימו לב, הקדוש ברוך הוא עוזר למאיר לוי תראה, שימו לב. מה לא קשה פה? שימו לב, תראו כמה זה מתוק. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה פרנסה כמו במדבר? בלי השתדלות, לא לעבוד. לא לעבוד איזה גיהנם, לך לעבוד גיהנם לך. בא איזה מעסיק, רב עם אשתה בלילה, בוא לפה, תעשה ככה, כל כולו כועס, עצבני, כל כולו, תלך אחי, תלך תחפש את החברים שלך אחי, לך לאיזה קבוצת מרכז תמיכת הנפש, לך תירגע, לך חולה עצבים, כל הזמן צורח כמו איזה רודן, איזה היטלר בעבודה, הוא יודע, המעסיק הגיע, היטלר הגיע לעבודה, הרודן היטלר הגיע, התחיל להפוך את למה זה קרה? למה תראה? והעובדים רועדים, לא, למה אתה מפחד? מה אתה מפחד? יוריד לך 100 שקל? מה אתה מפחד? יסדור אותך מהבית? מי הוא בכלל? מי הוא בכלל? אלוהים? מה אתה מפחד ממנו? מה אתה עושה לו חשבון? מי הוא? מה אתה מפחד ממנו?
מה אתה מפחד מבן אדם? מעסיקים, יש מעסיקים יותר גרועים מהיטלר, יותר גרועים מסטלין, יותר גרועים ממנגלה, יוסף מנגלה, מעסיקים כאלה רעים. אתה רואה את הרוע בעיניים. אז למה אומר הקדוש ברוך הוא, בוא תעבוד אצלי. תעבוד אצלי, אני לא מלחיץ אותך. המצרים מלחיצים אותך. המעסיקים האלה, הרודנים מלחיצים, אני לא מלחיץ. תעבוד אצלי, אין לחץ, אבל זה יחסי גומלין. אם אני לא מלחיץ אותך, אתה גם אל תלחיץ אותי. אם אתה רואה שהישועה מתעכבת, ואתה רואה שזה לא בא בזמן כביכול, לכאורה, תאמין שיש כפרת עוונות, תמתין, תחכה. אל תדחוק את השעה, אל תתלונן, אל תתמרמר, תחכה בסבלנות, מסירות נפש. זה, אומר הקדוש ברוך הוא יעשה גומלין, אתה אל תלחץ אותי, אני לא אלחץ אותך. אבל אצל העבודה, אתה הולך לעבודה, השם ישמור, שגע לך את המוח, קודח עם מגדיח 8, בום, בום, בום. איזה 8? 16, טק, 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 טק. קורע לך את המוח כל היום. ובכוונה, להציק לך, להעיק לך, לא, הוא מנסה, הרוע שיש בו, מנסה לעשות רע לבן אדם. זה רוע שיש לי מעסיקים, השם ישמור. יש מעסיקים יותר גרועים מגיהנם. השם ישמור, אני הייתי במקומות עבודה, יש מעסיקים כאלה רעים, כאלה רוע לב, כזה, גם רוע שרוצים שיהיה לך רע, רוצים לצחוק עליך, ללעוג עליך. איפה יש דבר כזה בתורה? יש אלוהים, אחי, אתה לומד תורה, אלוהים אתה המעסיק שלך. אלוהים, אבל צריך לדעת, יש בזה סוד. ועכשיו, שימו לב לתירוץ של הקושיות. למה אנחנו קוראים ביום שלישי פרשת בשלח, ואנחנו קוראים את פרשת המן ביום שלישי ולא ביום שישי? למה? בגלל שמה יש ביום שלישי, בפרשת בשלח? קריאת ים סוף. מה זה קריאת ים סוף? עם ישראל עובדים מול הים, מצרים מאחורה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לעזור לכם. חילה, לא יכול. מה תצעק אליי? דבר עם בני ישראל וייסעו. נכנסו לים. נכנסו לים, אז הקדוש ברוך הוא בקע את הים, הציל אותם. אנחנו צריכים ללמוד שפרשת המן שאנחנו קוראים, מה זה פרשת המן? פרנסה, בלי השתדלות, בכיף, מהשמיים, זורק לנו הקדוש ברוך הוא, זורק. כדי לזכות לזה, צריך קריאת ים סוף. מה קריאת ים סוף? מסירות נפש. אם אדם לא מוכן למסור נפש, להיכנס לים, להיכנס לתוך הים, בשביל הנס של הקדוש ברוך הוא על הפרנסה, הוא לא יקבל את הפרנסה. לך תעבוד בסופרים, לך תעבוד בזה, לך תעבוד במנהל זה, מנהל ציוד, מנהל עמי, לך תעבוד. אתה רוצה אחי פרנסה בלי השתדלות, בלי לעשות שום דבר, אתה רוצה פרנסה בנס, יש תנאי. מסירות נפש. מה זה מסירות נפש? למות, להיות מוכן למות על התורה. להיות מוכן למות בשביל לעשות רצון השם. ורק אם יש לך את היכולת הזאת, שאתה מוכן לעשות הכל, למסור נפש עד הסוף, ואתה לא מפחד מכלום. לא מפחד מחובות, לא מפחד משום דבר, לא מעניין אותך כלום. אתה הולך רק ישר עם התורה. ברגע שאתה הולך ישר עם התורה עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא הולך איתך באותו מידה. אבל מה? אל תלחיץ אותו. אתה מלחיץ בור עולם, הוא ילחיץ אותך. אל תלחיץ את בור עולם. תן לו בזמן שלו. ואז אתה תראה שהפרנסה זורמת, בלי השתדלות, כמו שהבטחת התורה. התורה מבטיחה, כתוב בתורה. בספר ויקרא פרשת בחוקותיי. ספר ויקרא פרשת בחוקותיי כתוב, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו, ועשיתם אותה, תעשו שלום בארץ. מה זה אם בחוקותיי תלכו? שיהיו עסוקים בתורה, כל היום. מה זה עסוקים? מה זה, שעה אחת ביום? לא. זה לא בחוקותיי תלכו. כתוב רש"י, שתהיו עמלים בתורה. מה זה עמלים בתורה? כל היום. לא להפסיק, לא לעזוב את התורה. שתהיו עמלים בתורה. כל היום לעמול בתורה. עסוקים בתורה. אז אומר הקדוש ברוך הוא, שימו לב, אם בחוקותיי תלכו, ובמצוותיי תשמרו, ועשיתם אותם, ונתתי שלום בארץ, ושכבתם ואין מחרית, חובות, בלגן, אל תפחד, ושכבתם ואין מחרית, אני דואג לכל, אני מטפל בכל, אל תדאג, סמוך עליי. שכבתם ואין מחרית, והשבעתי רעה מן הארץ, וחרב לא תעבור ארצכם, ובאה פרשת כי תבוא, בספר דברים, כתוב בספר פרשת כי תבוא. ונתנך השם לראש ולא לזנב, והיית רק למעלה ולא למטה, וכל העמים יעבדו אותך, איזה הבטחות. איפה זה כל ההבטחות האלה? רק על ידי קריאת ים סוף. מה זה קריאת ים סוף? מסירות נפש. רק אם אתה מוכן להיכנס לתוך הים. לכן קוראים פרשת המן, שזה פרנסה, ביום שלישי, אפילו שהמן נקרא ביום שישי, אתה קורא את זה ביום שלישי. למה? לדעת שבלי מסירות נפש להיכנס לים, לא תוכל לקבל את הנס של הפרנסה. זה סוד הקדוש ברוך הוא חידש למאיר לוי, כפרת,
כפרה עליך בורא להם, איזה סוד, איזה סוד יפה, כפרה עליך חיים שלי, זה שטנדק, טורטש.